שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי לגבי הנושא של טוב ורע. מה זאת אומרת? כפי שהסברתי אותם הפעם אחת, הסיבה שהאדם סובל בחיים כמובן זה בגלל שהוא מרגיש רע, והסיבה שאדם נהנה בחיים זה בגלל שהוא מרגיש טוב. ומה שבעצם אני אמרתי זה שמי שרוצה להרגיש טוב צריך לברר עם עצמו מה זה טוב ומה זה רע. ככל שהאדם יהיה לו יותר ברור מה זה טוב ומה זה רע, ככה הסיכוי שלו למצוא את מקובו במציאות גדול יותר. כי יש הרבה מצבים שהאדם המצב שלו הוא טוב והוא אומר המצב שלי רע, ויש הרבה מצבים שהאדם המצב שלו רע והוא אומר המצב שלי טוב. עכשיו, ברגע שהמצב של האדם טוב והוא אומר המצב שלי רע, הוא סובל. אבל גם כשהמצב של האדם רע והוא משקר את עצמו, אומר חשיבה חיובית, חצי כוס מלאה, חצי כוס ריקה, כל מיני כאלה, אומר המצב שלי טוב, גם אז הוא סובל. למה אז הוא סובל? כי אין אמת במה שהוא אמר שמצבו טוב. וברגע שאין אמת, אז מתחילים להסתבך העניינים. והרעיון הוא שמי שרוצה להרגיש טוב באמת, צריך לנסות לברר עם עצמו לפי מה אני החלטתי שזה טוב וזה רע, לפי מה החלטתי. ואז כשבן אדם מברר את הדברים האלה, בסופו של דבר הוא מגיע להבנת המציאות, בסופו של דבר הוא מגיע לסוג של השתוות, שאז הוא מצליח לראות את האחדות שבכל דבר, ואז הוא מרגיש טוב. בכל מקרה, השאלה שנשאלתי זה מה צריך לעשות האדם כאשר הוא מנסה להבין את הטוב ואת הרע, והוא כבר איבד את חוש הכיוון. זאת אומרת, אין לו מושג מה זה טוב ומה זה רע, אין לו מושג. בן אדם אומר, אני מנסה להבין מה זה טוב ומה זה רע, אני מנסה לשאול את עצמי לפי מה אני מגדיר את הטוב ואת הרע, ואני לא מצליח להגיע לאיזו הגדרה מדויקת. מה עושים במקרה כזה? אז כמו תמיד, כפי שכבר אמרתי, בקצוות הכל בסדר. זאת אומרת, לו יצויר שהיית יודע בדיוק מה זה טוב ומה זה רע, היה לך הכל מושלם. ולמה? אני אחדד למה. כי מצד האמת הטוב והרע בשורשם הם אחד. זאת אומרת, גם הטוב וגם הרע הם ביטויים של דבר אחד. ולכן לדעת מה זה טוב ומה זה רע, אתה בעצם צריך להבין את המהות של הטוב ולהבין את המהות של הרע, ואם תבין את שניהם תרגיש אחדות. ולדעת מה זה טוב ומה זה רע בשלמות, פירושו להבין שזה אחד. כל הזמן שלא הבנת שהטוב והרע הם אחד, עוד לא הבנת מה זה טוב ומה זה רע. וגם בקצה השני של חוסר יכולת להבדיל בין טוב לרע, גם שם הכל טוב. זאת אומרת, לו יצויר שהאדם היה מגיע למצב שבו הוא לא יודע להבדיל בין טוב לרע, מבחינתו הדבר הכי רע והדבר הכי טוב הם אחד, גם אז היה לו טוב. למה? כי אז ממילא האדם לא היה רוצה להרגיש יותר טוב, ולא היה מפחד להרגיש פחות טוב. הצרה של האדם נובעת מכך שהוא רוצה להרגיש יותר טוב, וכולם תמיד רוצים להרגיש יותר טוב, ומכך שהוא מפחד להרגיש פחות טוב. אבל אם האדם היה מגיע למצב שבו כל אחד אצלו אומר, אני לא יודע להבדיל מטוב לרע בכלל, הדבר הכי רע בעולם, הדבר הכי טוב בעולם, אין לי מושג אם זה טוב או רע, לא יודע כלום. אם האדם היה בכזה מצב, גם אז לא היה לו רצון עצמי. מבחינתו הדבר הכי רע והדבר הכי טוב הם זהים, ואז ממילא הרצון העצמי של האדם נעלם, ממילא כל מה שקורה זה טוב באותו מידה, אין שום בעיה. זאת אומרת, בקצוות הכל טוב. והסבל של האדם נוצר לא בגלל שהוא לא יודע להבדיל בין טוב לרע, אלא בגלל שזה מעורב אצלו, הוא חלק יודע להבדיל והוא חלק לא יודע להבדיל, ואז נוצרת הצרה. ומה בעצם לעשות כאשר בן אדם לא יודע להבדיל בין טוב לרע ולא יודע מה לעשות? התשובה היא שבן אדם צריך לחפש את האמת לפי נקודת האמת שלו. מה זאת אומרת? בן אדם צריך לקחת, נגיד שהוא שואל את עצמו, מה זה טוב ומה זה רע? אוקיי, אין לי מושג מה זה טוב ומה זה רע. איך מתחילים למצוא תשובה לשאלה הזאת? מאוד פשוט, בן אדם צריך לקחת דבר שהוא חושב שהוא טוב ודבר שהוא חושב שהוא רע, ולשאול את עצמו למה אני חושב שהדבר הזה טוב ולמה אני חושב שהדבר הזה רע. עכשיו, בוא נחדד עוד יותר. בן אדם יכול לקחת שני מקרים בחיים, סתם שני מקרים, דבר אחד ודבר אחר, ואדם צריך לשאול את עצמו, האם אני חושב שהדברים האלה יש להם את אותו ערך, או שאני חושב שאחד מהם יותר טוב והשני פחות טוב, או שאחד מהם יותר רע והשני פחות רע, או אחד רע והשני יותר רע, או אחד טוב והשני יותר טוב, זה לא משנה. הרנו, האם אני חושב ששני הדברים האלה זהים לגמרי בטוב וברע שלהם? אם לא, למה? כל מה שאדם צריך לעשות זה לקחת דברים שהוא חושב שהם טובים ולקחת דברים שהוא חושב שהם רעים, ולשאול את עצמו למה? מה הסיבה שבגללה אני חושב שזה טוב וזה רע? זה הכל. וברגע שהאדם לוקח דבר שנדמה לו כטוב ודבר שנדמה לו כרע, ומתחיל לשאול את עצמו, רגע, מה הסיבה שזה טוב? מה הסיבה שזה רע? על ידי זה בעצם האדם מתחיל להתבונן לגבי הרצון שלו, לגבי המציאות, לגבי מה הסיבה של כל דבר, אולי כל המציאות טובה, אולי כל המציאות רעה וכו' וכו'. ועל ידי זה בסופו של דבר האדם מגיע להבנה מלאה של מה זה טוב ורע. והבנה מלאה של טוב ורע זאת הבנה כל כך גדולה,
עד שאתה מצליח להבין שהטוב והרע בעצם הם ישות אחת. ובעצם נסכם, כשאדם לא יודע להבדיל בין טוב לרע, ואין לו מושג, הוא כבר מתבלבל מה זה טוב ומה זה רע, מה שהוא צריך לעשות, אז קודם כל שצריך לזכור, אם באמת היית מבולבל על טוב והרע, היית מרגיש טוב, כי בנאדם שהוא מבולבל לגמרי, אין לו מושג מה זה טוב ואין לו מושג מה זה רע, הרצון שלו מתבטל, הוא לא יכול עדיין להמשיך לרצות דברים, כי אתה לא יודע מה זה טוב ומה זה רע. ואם הרצון שלך מתבטל, במילה אתה לא יכול לרצות להרגיש יותר טוב, במילה אתה לא יכול לפחד להרגיש פחות טוב, ואז במילה טוב לך. או שלא, אבל זה, זה אבל צריך לבדוק, זה כל אחד ואחד שיגיע לשם לבדוק. אבל בכל מקרה, כשבן אדם רוצה להגיע להבנת הטוב והרע, מה שהוא צריך לעשות זה לקחת, למצוא נקודות ודאות בחיים שלו, נקודות אמת, לשאול את עצמו רגע אחד, אם עכשיו רוצחים מישהו זה טוב? אם עכשיו תינוק נולד זה טוב או רע? פשוט לקחת מקרים שזה, אוקיי, זה אני בטוח שזה טוב, זה אני בטוח שזה רע. או נניח ששניהם טובים, אבל זה נראה לי יותר טוב, זה נראה לי פחות טוב. או שניהם רעים, אבל זה נראה לי יותר רע, זה נראה לי פחות רע. אבל אני צריך לשאול את עצמו רגע, מי החליט שזה יותר רע וזה פחות טוב? למה נדמה לי בכלל מלכתחילה? למה אני בכלל רוצה את זה ולא רוצה את זה? זאת אומרת, כי בן אדם יגלה מהר מאוד, זה טוב כי אני רוצה את זה, וזה רע כי אני לא רוצה את זה, אבל למה? מה הסיבה שזה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה? מי החליט? מי קיבל את ההחלטה שאני ארצה את זה ולא ארצה את זה? איך התקבלה ההחלטה הזאת? ברגע שאדם מתבונן בדברים האלה, בסופו של דבר הוא מגיע להבנה אמיתית של הטוב והרע, ואז הם מתאחדים אצלו, ואז הוא חי לחיים טובים באמת. שהם יותר טובים מהטוב, ויותר רעים מהרע, אבל הם שלמות מוחלטת. ושיהיה לכולם המשך של יום מוחלט.